מה קורה חברים? אנחנו היום בעוד סרטון חדש. עכשיו התחלנו משחק. התחלנו בדיוק משחק. ננסה לעשות ויקטורי רויאל. כן, ננסה לעשות היום ויקטורי רויאל. חבר'ה, שימו סאב ולייק, חשוב לנו. חבר שמשחק דרך הסוני, אני דרך הניטנדו. חבר'ה, שימו סאב ולייק, לא לשכוח. גם אם אתם לא רוצים לראות את הסרטון, שימו סאב ולייק, למה זה עוזר לי מאוד. ואני רוצה להגריא לכם כבר את הניטנדו, חבר'ה. אם אני מגריא לכם את הניטנדו, אמרתי לכם, הניטנדו זה 250 סאבים. מתי שנגיע בדיוק ל-250 סאבים, מתי שנגיע ל-250 סאבים, אני מגריל את הניטנדו. זה לא אתה, מה אתה עושה? יש פה אנשים. מה, אחי, אני לא לידך בכלל, לא איפה אתה. יש פה אנשים אמיתיים אז. חיסלתם מישהו? יש פה גם יריות, בוא אליי. לא, יש לנו קיל ראשון. היידה, חיסלתי אותו. לא, זה האיש. יש. קבל. מצאתי. אוקיי, יש לנו שתי קיל. מה מצאת? מי הרג אותך? הוא פשוט, הנה הוא. וואי, חבר'ה, חברים, בוטים הרגו אותו. זה לא באתי. שקרן. וואי, זה יפה. תבוא, בוא להציל אותי. לא, אתה מת, זהו. זהו, אתה מת, אבי, זהו, הלך עליך, זהו. כפות הבן אדם. תראה, אנחנו נהיה ביחד, נצח, חברים, אם אתם עושים... לא. כן, אני באה אליך. אם אתם עושים דו עם איזה חבר שלכם, אז אני מציע לכם תמיד להיות ביחד. הצעה שלי. באמת, אני מציע לכם באמת להיות תמיד ביחד. אני באה, וואי, תרגיע. איזה, יש לי יותר מטורף. אוקיי, חברים, עכשיו החבר שלי מת, עכשיו אתם צופים בי. חכו, זה טועה. תעשה. שנייה. שקט, שקט. כן, אבי, זה הבדיחה. חברים, שימו סאב ולייק ואני מגריא לכם ניטנדו. אמרתי, אם נגיע ל-250 סאבים, אני מגריא לכם את הניטנדו. קודם כל, להתחיל בבסיסי. אם אתם עושים לי 50 סאבים, אני יכול להתחיל לעשות איתכם לייבים. אם אני אעשה איתכם לייבים, זה יהיה טוב. וואי, יש עליהם אנשים. תראו איך אני הורג אותם. תבנה. במים. סתם. תבוא לך גם מהצד. אתה מת. זה הורג אותם. לא, אחי, משתי הצדדים. אל תקפוץ. איך אני אברח כזה מהר? הם לא יעזבו אותך, אתה לא מבין? תראה איפה ההוא יורה בכלל. זהו, התחמקתי נראה לי. אם אני מתחמק נשמע אני טוב. מה, אני מתחמקתי? הנה, אני טוב, התחמקתי. בגלל לך, תמיד אני אשתום בגלל לך. שתדעו חברים, אני תמיד נצפק רק בגללו, כשאני משחק איתו ביחד אני תמיד נצפק רק בגללו. תראו כמה חיים ירד בגללו.
פתיחת האמת טובה לסרטון הזה. יש לנו כבר 2 קילים. כפיים, מישהו יכול שיעשה. באמת, אם אתם לא רואים את הסרטון הזה, לפחות שימו סאב ולייק, שתדעו שזה עוזר מאוד. כי מתי שנגיע ל-250 סאבים, אני אגריר לכם ניטנדו. ומתי שנגיע ל-50 אני אתחיל לעשות איתכם גם סאבים. מה אתה רוצה אני ככה? עובד. אני את הקבצה הזאת. יש לי פה אקדח וואי. בוטים? אביאל, אני מקווה בשבילך שזה בוטים, אין לי כוח עכשיו להתעסק עם משהו. אתה מצחיק אותי בכלל, מה שאתה? אבל אני רק מסתכל על הפור הזה, לא מצחיק בזה. יש בנים שם. אל תתראה סתם. מה אתה אומר, אני הורג אותם? לא, אתה לא, אל תתעסק איתם בכלל. מה אתה עושה? הכל טוב. זה בשביל הסרטון הזה. אוקיי, לא משנה, זה לא בשביל הסרטון. וואי. כנס לדלת פה, כנס. סגור אותה. וזהו, חיידה. תהיה על הדלת. אוקיי. טוב, בוא נמשיך. טעות שלי. כן, טעות של החבר שלי, לא אני. ואני אשם בכלל. לא נורא, אמרנו, מנסים להגיע לוויקטורי רויאל. זה עושים פה צחוקים. כן, עושים צחוקים. לא הכל בחיים זה לנצח מקום ראשון. עושים צחוקים לפעמים, לא תמיד. לא הכל זה רק משחקים. ליג'נדר. לא, ראית את הפיצוץ שהיה שם? כן. יש לו 2 אגדים, אני חושב, 2 סיכולים ו1 פיצוץ. בסדר. או 1 ריפוי. מה אמרת, קוסם? בסדר. מה? מטרה הבאה 50 סאבים. כן. 100 לייקים. צריך להגיע ל-250 סאבים, ו50 סאבים זה כדי להתחיל לעשות איתכם לייבים. אני מאוד רוצה לעשות איתכם לייבים עם חבר שלי ולהזמין אתכם. אני היום הזמנתי אתכם בסביבות 4 כזה, עשיתי על זה שורט, שאני מצלם את השם שלי. שאני מצלם את המשתמש שלי, כמובן קוראים לי ליד רג' ואלי. תזמינו אותי, עשיתי על זה שורט לערוץ שלנו, קוראים... היה טעות שלי, עכשיו אנחנו נהיה צמודים לנצח. נכון, משהו חבר שלי, משהו אמר. בקיצור, מה אני אומר לכם? לערוץ שלנו קוראים אביתר ואביאל. אז תיכנסו, תעשו לייק על כל הסרטונים וסאב, ויאללה, בוא נמשיך. אוקיי, הולכים לסנטה, די, בסדר, ניצחנו. לא, אתה בא אחרי זה. טוב, אז לא צמודים, יאללה. אחרי זה ניפגש. לא צמודים. ניפגש. פה אפשר לקבוע איתך תוכנית אתה. הבנתי ממך בדיוק. עוד יגדוף, יש פה עוד מישהו. חברים, אם אתם עושים, אם אנחנו נגיע ל-250... וואו, יש פה 3 אנשים. וואו. בגלל זה אמרתי לך, צריך להיות בשדה קרב. אמרתי לך, אתה לא מקשיב לי. קודם כל להשיג גרובים, מי צודק? אני הוא. אנחנו קודם כל צריך להשיג גרובים ואחר כך... בבתים, כי אני יורד תמיד בבתים. טוב, מה אמרתי? בדיוק אמרתי. די כל פעם להם להתקיל אותי שאני מדבר, וואי. אני רוצה כבר להגיד משהו כדי להגיד את הניצנדו המסריח שיש לי. כאילו, מה זה מסריח? לא השתמשו בו, אבל מוכרים לי אותו ב-500 שקל, חבר שלי מוכר. והוא ניתן טוב, הוא לא השתמש בו, כי הוא לא אוהב אותו. יד ראשונה, כאילו יד 2 הוא בסדר. עכשיו באתי להגיד לכם שאני אגריל עוד מלא דברים, איירפודסים, מלא דברים, אייפון, טלפון. יש לי חבר שלי, מוכר לי הכל. סתם, נראה לכם מה אני... זה... מדי פעם אני עושה סרטונים, אני לא עכשיו מסתרביסט, יש לי הכל.
אבל בעתיד, באמת, בעזרת סאב השם. ולייק זה לא עולה כסף, מה אכפת לכם לעשות? כן, כן, סאב ולייק זה לא עולה כסף, אז תעשו את זה בכל הלב שלנו עליכם. זה עוזר לו, הוא אז מקבל תעשו את זה. כל פעם 20 שקל. כל פעם מחדש. מי משה היקרה שלו? יאללה חבר'ה, עכשיו אנחנו הולכים לפגש, נהיה צמודים, תראו איך אנחנו... מחר בשעה 4, תיכנסו לפורטנייט, תכתבו או אביתר 5, 6, 7, 7, תכתבו אביתר 5, 6, 7, 5, 4, ותכתבו, אם אתם רוצים עם הניטנדו לשחק איתי, תכתבו אביתר 5, 6, 7, 5, 4, אם אתם רוצים את המשתמש של הסוני, זה ליד רג' ואלי. זה המשתמש של הסוני. כאילו השם עוזר למשתמש. מה? טוב, אני שוחה לסנטה. לא הלכת אליו? לא הספקתי, אבל לא השקט. אני פה בלי לוט, איך בינתיים מישהו בסדר. חלוץ, גרוע. מה גרוע? מה שקט אתה? יאללה, רק תרצים תאמן יהרגו אותך. סתם. יואו. וואי, מתנה זה מובן? יש סנייפר סגול, היידה. אבי, למה שלך תקבור אותך? אני בא לעשות אותך. וואי, חבל להבין. חבל שזה רק התאבד, הייתה לוקח. מה אתה רוצה? את הבגד שלך. כמו שזרקתי. נו, אתה מתקרב אליי בכלל, בוא, תתקרב אליי. אוי, לא. מדברים עליך? לא. אבל לא טוב, זה כל כך חלוטין. יש לי לוט די מטורף. הכל אצלי סגול, כמעט. בוא כבר אליי. בוא. מה, יבוא לנו? זה אתה? לא, אחי. אחי, פה נושא. לא, זה סמכה. מלא. איפה הם? טוב, ביי. בוא רגע, אני חצוף, בוא. אני כזה בורח לו. וואי, איפה אתה הולך? אה, איך לכביש? אני נראה לי. לא, זה הצד השני. נראה לי שם. הנה אריות. למטה? הנה אנשים. למטה? רד, רד, רד. לא, חבל,
רק אומר. היה פה הביות עלינו, אני הולך. מה זה שם? הנה, אתה שומע? כן, אני שומע בעולם. אני רק באוטו. חכה לי. אתה בכלל לא פה. והנה, רואים עליך? ראית את הפגיעה? כן. הנה עוד מישהו. וואו! הנה, מטורף לי. מה זה? מה? זה קרב, הרגתי עוד אחד, ויש פה עוד יריות. תמשיך לרבו על זה. יש פה עוד מישהו. הרגתי אותו? אני כל כך גבוה ביריות. קבל את זה. נו כבר. הורדתי אותו. כן, זה יפה. וואו, אחי. שתי קילים שלי, אחד שלך, היידה. יש לי פה מתקין. יופי, יש לי שתינו. כן, אני אביא לך. קח. תביא את הרזון, תברח. רגע, ראיתי. קח את המתקין קודם. כל כך גרוע בלבנות את זה. מי? לא מבין לך, גרוע. אתה. טוב, מה מצאת לי משהו אחר? גרוע אני. איפה האוטו? לא יודע. אוי, נו. חברים, הוא הביא את האוטו, למה? יש לך כאן, כן. מה? יואו, אחי, ראית? אופנוע. תבוא אליי. ראית אותו, לא? לא. עברת שם מולו, אתה לא ראית. מה יש לך אתה עכשיו? עשיתי סיבובי שם. אולי. יש פה צבוע, תבוא. יש פה. תביא. איפה אתה? הלכתי למטה. נו די, למה אני... יש לך עוד טבע. למה הלכת למטה? למה? טעות, קפצתי. תביא. בוא. מה יש לך כבר? איזה בכוונה, מה יש לך? זה מטורף אני. סתם, שימו סאב ולייק לסרטון הזה. יש לך מקטקיט? למה? אני ממש מגיע לך. טוב, ביי, ככה. אתה לא רוצה לעלות? יש לי אותו, ביי. טוב, ביי. אני הולך לים. שירים מתאימים. אתה הולך לשלג. אל תלך, מגיע משם אבון. בוא לאסוף אותי. אופן? סתם. וואי, יש פה אנשים אבין. אכפת לי אבל. למה? איך אני אגיע לך? אתה יודע איפה אתה בכלל? כן, יש לך סימון. אוי, איפה אתה? אני תמיד אומר לך אבל להיות לידי. הנה. לא יודע. הנה, הורדתי אותה? יש פה עוד אבל, יש פה עוד, וואי. הנה, אני לידך. זה שתי קרב עוד שנייה, אחי. איפה הוא? יש שם עוד מישהו. אין פה. אוי, איפה הוא? אבל זהו, פה עוד.
סנייפר. אני אוהב את זה, מה יש לך? זה סנייפר. אני אכוון את הטובה. תמיד זוכה לי. אני רואה לייבים של דקון, חבר'ה. כן, מי רואה לייבים אני אוהב. של די כהן? זה אחד המחבלים הכי טוב. די כהן מלך. הוא ומיסטר וואט ביחד פגז. אין לי דלק, אין לי דלק. וואלה, אם אני אצא להם באומינגל, איזה כיף. לא, אחי, אתה יודע איזה סנייפ אני יכול לעשות? אתה יודע איזה סנייפ זה? הבנתי, החופים. מה אתה עושה שם? אני רואה אותך. נורא. תירה רגע. די. היה אחת. זה מהיר? כן. אחי, זה ה... אתה לא אוהב את המהיר? יש אנשים ברכבת. בטח, אני צריך 18 אנשים. או נצמדים. אוקיי. רק לבוא. אני רק נמצא לך מטר. שונא את הקופץ. מה אתה אומר? יש פה אנשים? תראה, זה המקום ראית? וואו, יש פה אנשים, תקבל. מוכן? איפה הם? אין פה. תראה כמה מכוניות יש פה. לא, לא, האוטו שלי, על האופנוע.